Le a 10, Mishu. What's up? Teleporting. עשיתי להם כל כך הרבה דמג', הפלתי אותם כל כך הרבה פעמים. שתם עסוקים? כן. יש פה כזה. אני חושב שניר סידר את המיקרופון שלו יותר מדי טוב. סתרת. אה, אוקיי. לא שמעתי אותך איזה 10 דקות כמעט. אנמי וייקול. אני אכין קפה ואז נקדם יותר. יש שם קבוצה וקבוצה שנוסעת. יש לי הרגישה שאני אתקל בהם עוד מעט בצד שני שלהם. אחד משמאלנו, אולי מלמעלה, ורכב מגיע. אני כבר עם 2,000 דמג' נס חנות אין כסף רכב? בגי? קצת שני של הבניין הזה עצר מתים? אני הולך? לא יודע. מעלינו? סימנתי אותו? נראה כמו שניים? אולי שווה לקחת רכבים כדי לצאת מפה. אנשים פה. אוקיי.
אני זורק לך פה. Body armor. Just inbound. אתה לא לוקח את השריון? כן, אין לי שריון. חרוץ. Run! Get to the going this way. אתה מה, אין שריון? יש לי אחד אחרון. אני זורק לך. Going in. Body armor. על למעלה, למעלה. הוא הוריד אותי. אתה למעלה עדיין? זה היה נראה כמו למעלה. לא, היה למעלה בטוח, שאלה מה קפץ. אני מושג. כל האיזור. בוא נביא לך איזה שריון גם. למה הרמת אותו? זה לפעם, אתה לא יודע. רכב מאחורינו, כנראה מרים את החבר שלו. הוא לא בא לכיווננו. זה לא מקום טוב להילחם. תגיעו להר ואז תילחמו. לא יודע איפה. לא, לא. רכב? צריך לרדת מהרכב, תתכוננו. פה. הוא ירד מהרכב, הריתי עליו טיל. הנה הם. קונטקט! קונטקט! אם הוא יישאר שם הוא ימות. יש לי עוד 10 כדורים בדיוק. אני הולך להילחם בכל מקרה, אני הולך להשיג לי כדורים. או למות. יורים בי מהבית פה לידי. רוצה לעגול. כן, כן, יש מי בבית מימיני בן אדם. הרגתי מישהו, מת, לימוי.
יש לי 54 קילו במחסנה. כן. הפסקתי לי איזה SMG קרוזי קטן כזה. יש יריות לפנינו פה כזה ומימיני מובינג מובינג דיסריגארד לוסט. כן כן, אלה שמימיני יותר מפחידים אותי כי הם מתכוונים עליי כרגע. אל תרוצו עליהם כמו סתומים. אחד, כמעט הורדתי אותו, הורדתי לו את הארמור. יש על הגבעה הרבה. הוא בעליית גג שם. לא. מעיל אחורה. אוקיי. מישהו יכול להרים אותי? הורדתי לאחד שם את הארמור. אני בסדר. יש אחד ממש על הבניין שלכם. צד שני של הבניין שלכם. תומר, אל תרוץ אליו, אתה חשוף לחברים שלו. הורדתי שם אחד. זה קרוס פייר מטורף. פשוט תעצרו פה, הם חייבים להגיע אלינו ואנחנו בעיגול. אני בתוך הבית, אבי.